על המסך את שרה ורוקרת ופיתולה קורסת אליי באמת זה סתם בלבול אני מטלפן אלייך לבדוק את העניין מקבל מחיזוק כמו בטון בניין את שמחה להיפגש אבל כרגע אין לך זמן אז היי מה קורה לך אני שואל איך פתאום החלפת את הצבע למה זה משתנה אז היי מה קורה לך אני שואל אותי את מבלבלת מה עושים עכשיו איך אני יוצא מזה מסדרים שולחן מקרבים כיסא מתיישבים ומבקשים להזמין כוס משקיע מקרב אלייך יד ונותן לי טוף אני שואל אם טוב לך את עושה לי פרצוף כאילו שאני נוגע לך בכל הגוף אז היי מה קורה לך אני למה זה משתנה אז היי מה קורה לך אני שואל אותי את מבלבלת מה עושים עכשיו איך אני יוצא מזה את מזמינה אותי אלייך אני בטירוף פתאום את מתחרטת זה עושה אותי לחוץ מבקשת סליחה את מוכרחה לרוץ אני משלם את החשבון וגם מהשולחן ולך פעם חם ופעם קר אז את מבקשת לבוא לשמוע איך אני שר איך אני שר אז היי מה קורה לך אני שואל פתאום את הצבע למה זה משתנה אז היי מה קורה לך אני שואל אותי את מבלבלת מה עושים עכשיו ואיך אני יוצא